חברים, אני עושה את הסרטון הזה בשביל להסביר איך להזמין חברים, כי אני רואה שאנשים לא מזמינים, ומאוד חשוב שהקבוצה תגדל ונוכל להפיץ לכמה שיותר משפחות ואנשים שעלולים להיפגע או נפגעו את המידע שיכול להציל חיים, וגם לאפשר לאנשים לזהות אנשים שפגעו בהם. אז תסתכלו, אתם נכנסים פה בדף, הדף הפתוח, נכנסים פה לשלוש נקודות. בשלוש נקודות כתוב לכם הזמנת חברים. עכשיו ייפתח לכם פה דף נוסף. בדף הזה ניתן לראות כמה חברים אתם יכולים להזמין בפעם אחת. פה יש רשימה של אנשים הזמנתם. ברגע שאתם מסמנים אותם, אז הוא מראה את כל האנשים, את כל הרשימה של האנשים. אפשר למחוק או להוסיף, אפשר אחד אחד כמובן לעשות פה בחיפוש. פה אתם יכולים לראות את מספר האנשים שאתם יכולים עוד להזמין שלא הזמנתם אותם, ופה את מספר המוזמנים שכבר הזמנתם. זאת אומרת, אתם לא יכולים להזמין אותם שוב כמה חודשים. כרגע המספר ההזמנה המרבי לפעם אחת הוא 1,000. כמובן שזה יורד לפי כמות האנשים שנשארו. אז תודה לכם, ויאללה, תזמינו אנשים כדי שנוכל להפיץ את המידע ולהציל חיים.